אולי אני כזה, ראיתי כזה, מה זה, פשוט שאני אהיה מצחיק מעכשיו. כדאי שאני אפתח אופי ומצחיקות. נראה לי שלא נוכל להסתמך יותר על ריבועים. מה רציתי להגיד? כן, פרנץ קפקא היה נובליסט. והוא ראה ילדה בפארק. יש איזו אגדה אורבנית, אני לא יודע אם היא אמיתית או לא, אבל זה סיפור יפה. הוא ראה ילדה בפארק שמחפשת, אתה מכיר? מישהו מכיר את זה? מה הוא ראה את הילדה? שהיא מחפשת, אז אתה לא באמת יודע, אם אתה צריך לעשות לי... אז אולי, שאת הפקה, בוא נשאיר את הקומדיה, בוא נשאיר את הקומדיה לרבע מקצוענים. שאת הפקה, שאת הפקה, זבל, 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 שאת הפקה. עם המכתבים, בול, לא זה, אני לא יודע על מה הוא מדבר. בחיים לא שומעים את הסיפור הזה. עכשיו עם המכתבים, הכל מתחלף. איזה פאקינג מכתבים. האמת שהוא צודק, יש מכתבים עכשיו, זה לא שומע את זה.